זה מה שההורים שלה הביאו לה מחו"ל. אוקיי, נשים את זה כרגע בצד, צנזורה. נתחיל עם כל הטוב שאתם רואים כאן. הם באו עם 20 קילו של בשר. איפה הם היו? אנדורה. ספרד. כן. הם פשטו על כל ספרד, והביאו לנו את כל רגע, חכו תראו! וואו! זה נראה לי מעניין. מה, זה עם הצ'ילי? זה עם הצ'ילי. אוי, שבבה. מאוד שומני. טוב, אבל עכשיו נגיע לגולת הכותרת. כן, זה בדיוק מה שאתם חושבים שזה, וכן זה סומבררו. זה סומבררו? אני לא יודע, אפשר לשים משהו על כיפה? כשההורים שלה שלחו לנו תמונה של זה, ואמרו שהם יביאו לנו, ביקשתי ממנה, תעשי לי רק טובה אחת. אל תשתי את זה ליד אבא שלך. This is where I draw the line. אני לא הולך לשתות מזה. האמת זה ממש חמוד, יש לזה טעם של אננס. לא, סתם, זה פירותי, זה סנגריה, זה טעים. אז מה שזה מגיע בבקבוק מוזר?